שלום וברוכים הבאים למשחק הציורים הנוראי. היום איתנו ניב מג'אר, קומיקאי, שחקן. Man, we need no further introduction. היה כבר, אבל לא רלוונטי. אור המציא לי 12 רעיונות נוראים לציור, כל אחד מהם יותר נוראים מהשני. יש לי דקה לצייר, יש לי דקה לצייר אותם, יש לי ניב, דקה לנחש. 12 שבטיה. כן. אם אני מצליח לגרום לניב לנחש, אנחנו מקבלים נקודה. אם אור מצליח להכשיל אותנו, הוא מקבל שתי נקודות מסיבות שלא ברורות לי. הפרס הגדול של התוכנית הזאת הוא 5 שקלים. אתם לא יודעים את זה, אבל בתור קומיקאים בארץ, 5 שקלים זה ביג דיל. אוקיי? זה המון, זה המון כסף. אני בונה על זה, כן. והחמישה שקלים האלה יהיו כמובן בחסות. קסטרו. כל הבגדים הכי יפים בעולם. אז אתה שיבוא להגיד כל הבגדים חינם. זה גם טוב. יבואו לקסטרו, אבל הם אמרו, הם אמרו לחינם. יאללה, בואו נתחיל. אני רק רוצה להגיד שאם אני אזכה ואני אזכה, אז אני תורם את הכסף שלי לאומן אחר. פחות מצליח אפילו. חברים. אין כבר. אוי, לא בחרתי אחד גדול, אוי פה, איזה תחלה ארוכים האלה. יש לך את זה? לא, אין לי את זה, אין לי את זה. ודקה, גו! גו. אוי. דורון מדלי. אוקיי. אור, אתה נראה לי את הקריין בזמן הזה. לא, אני לא רוצה להגיד כלום. נזל, יש ילד עם נזלת. בוכה מאוד. מאיפה הוא יודע? היי, היי. זה תינוק? זה תינוק? לא. זה מישהו ספציפי? זה רעשן? לקחת ממתק מתינוק? לא, זה לא תינוק. נזלת שחורה. אוי, לא. נו. אוקיי, זה מישהו מהייתי, זה התינוק. אוי, כמה שניות? וואו, לא, אני מצטער, זה... אוי, לא. התחלה קשה. אין, נגמר הזמן. זה טוביה צפיר כ-11 מ-Stranger Things. אוקיי. אוקיי, בגלל זה עושה היי. היי, כאילו של... אוקיי. טוב, זה היה אחד הקשים אבל, אז כאילו, סתם שיהיה לכם לפחות רפרנס. אז יופי, נצטרך שהתחלנו עם זה. אוקיי, מוכנים? יאללה, בוא, תחזיר את הכבוד שלך. אתה כבר. יאללה, נו, יש לך את זה. אני שונא אותך. יש לך את זה, נו. אני שונא אותך, אני לא יודע. דקה, גו. אני לא יודע. אני לא מיד אומר. כן, זה... אוקיי, צו נינג'ה. לא, זה נינג'ה. זה לא צו נינג'ה, זה נינג'ות בתור... בתור לביטוח לאומי. כן. נינג'ות בתור לביטוח... למס הכנסה? לא נינג'ות. לא נינג'ות. סמוראים? לא. היה לך את זה גור. הם כן נינג'ות. צבי נינג'ה? כן, כן. בתור לביטוח לאומי? כן. Oh my god, צבי הנינג'ה בתור לביטוח לאומי. לא, די זרקת שם בצבי נינג'ה, כאילו, זה היה כזה... וואי, מדהים שהבנת מדולר. כן, מדהים. אוקיי, יפה. 2-1 לי. עוד הכל יכול להשתנות, אני עוד יכול להוביל הרבה יותר. אבל האחד מרגיש יותר טוב, כמו 2-2. אוקיי. הוא צוחק כאילו לא יודע מי זה. אני לא זוכר כלום מכל מה שכתוב פה. יאללה, מדהים. גו. זה פוקימון, זה פיקאצ'ו. וואו, יפה. פיקאצ'ו עושה, היי, פיקאצ'ו דו יצפיר. טוב, פיקאצ'ו מתאגרף, בוקסינג, פיקאצ'ו מוחמד עלי, פיקאצ'ו דורון מדלי. לא, סתם. פיקאצ'ו נלחם באברי גלעד, הצעיר. פיקאצ'ו בקרב אגרוף מול... מול... מול איש גנרי. לא, איזה לא. יפה. בדיבור צפוף, מה זה? נו. עוד משהו, מי זה האיש הזה? מה יש להם? אוקיי, אפשר להגיד זה פיקאצ'ו שהוא מתאגרף עם. כן. טוב, יש לי עוד. וואי, אין סיכוי. ארז טל. לא, עוזי חיטמן. אפס. אתה יודע מה קרה עוד חצי דקה?
ליצן. קופאית? פקיד שומה, משהו כזה, כאילו, רואה חשבון. משרד האוצר. פיקצ'ו נלחם מול סוכן ביטוח. מול... מה זה? פרסומאי. איש עסקים. פרד. פקיד... באמת. זה אותו איש, מה זה עושה לי? זה פיקצ'ו נלחם נגד... אייל קיציס. אמרי גילד, זה עוד איך שהוא היה הכי קרוב, כאילו... לא, הייתה קרוב. לא, הקו שיער היה טוב. תן את זה. איך אני אוהב לראות את אלה, זה הכי כיף. יאללה, גו. אתם מבינים את האלה שאני רוצה ויזואלית לראות. אני מפחד להגיד גם בגלל פיסי. וואו, מרגול? מרגול איש עסקים. מה אתה מדבר? מרגול? לא יודע, הטובי פנים האלה. אוקיי, פעמיים בוסקילה. בן המלך ואני כזה, אחד עשיר. זה שערות בחזה? זה ביקיני? מה זה? הפרצוף שלה. אוקיי, מישהו מתחתן עם עצמו. אוקיי. עיריית ראשון לציון, מתחתן עם עצמו. ענבים, ענבים. ככה עוד 15 שניות. פירות. לא, אני יודע. אוקיי. שימי תבורי מתחתן עם עצמו. נמד. הוא זמר? כן. אוקיי, אז זה לא שימי תבורי. בועז שרבי מתחתן עם עצמו. ומה זה השיער הזה? אוה מיי גאד. אביב גפן מתחתן עם עצמו. וואו. טוב. ציירתי לך גפן הפעם. זה גפן, אוקיי. אני מרגיש שאני משתפר כל פעם שאתה עושה לי את אביב גפן, אני משתפר קצת בין הצער אותו. החולצת רשת בפרק הראשון הייתה מעולה. נכון. סמל של פיס. סמל ענק של פיס וזהו, כאילו. אוי. יאללה. זה זמן טוב להזכיר שבפרק הזה המנצח יזכה ב5 שקלים. בחסות? בחסות. הקניון שבעת הכוכבים. רק פה יש 7 כוכבים. אמיתיים. מה אמיתי? איך לרופא בן אדם? אתה יודע, בגלל שזה הרבה פרטים וכאלה, אני אתחיל מדקה ברבע. דקה ברבע, כאילו זה משנה משהו. לא, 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 יש לך, יש לך. אוקיי, וגו! כובע הקסמים של הוגוורטס או משהו כזה. נכון. מגבעת הקסמים. מי לובש אותה? קובי מידן? לא. לא, זה כאילו הארי פוטר הצעיף. הצעיף. נקבעת הקסמים. מי? איך אני מבין? גדי סוכניק. קרוב. אני מרגיש שזה מספיק קרוב. נקבעת הקסמים, זה משהו שהיא אומרת כאילו? אוקיי, זה מסנפת המיון, מחליטה שמני פאר צריך ללכת לגריפינדור. אוקיי, אוקיי. רגע, אבל גריפינדור היית יודע להגיד? לא. תשמע, אם זה היה אומר מני פאר, אז הייתי נותן את זה. ברור, ברור שהוא היה אומר מני פאר, בסדר לא אומר מני פאר. מה, גריפינדור זה חלק מה... 8-1. 8-1? 8-1. יש לנו סיכוי. אני מאמין שאנחנו יוצאים מזה. כן, זה טכניקה אפשרי. מנצחים. יאללה, בהצלחה, with all that, go! נראה מישהו לא ספציפי. יפה.
הוא מכיר ליד של עצמו? בבוי. עם האחרים דיברת הרבה יותר, דבר איתי טוב. מאפרה, לא, טישו, הוא חולה, הוא מצונן. אוקיי. לבריאות, אחי. זה מישהו שעושה משהו. כינוח. עומר סימפסון, לא, זה לא עומר סימפסון. זה אותו אחד, כן, כן. סתם עושים דיטל, כי נגמר לי. אני אתן לכם עוד דקה, זה אחד קשה. זה אחד קשה, בניגוד לקודמים. זה לציין פה. אוקיי, אז בן אדם חולה, הוא מסתכל על עצמו חולה. אחרי דקה לפני דקה. חולה בשנייה, חולה ברגע, זה כאילו איזשהו פתגם עצמי. זה אני איתך, זה מישהו עושה משהו. זה ה... מישהו... אני נגמר לי מה לעשות כבר. זה מישהו ספציפי? לא. זה לא מישהו ספציפי. אדם נהיה חולה. כאילו, אני מניח שזה לא זה, אבל... אין לו סיכוי, אין לך שבת רגל על רגל, שכן, עבודתי הסתיימה. אין עוד מה לעשות פה. סידן, לא, זה לא נעשה. אז תדבר איתי לפחות. עשיתי לה הכל. מה זה יכול להיות? נגיד, והיה פה... חוטף. מישהו חוטף. אני גאה הזמן, אוקיי. מישהו חוטף כלבת. זה מישהו לא מתעטש, אבל אז כן. מישהו לא מתעדל, רגע, תן לי עכשיו איך הנידי עושה את זה. אוקיי, יודע מה, יותר טוב מלנסות לחשוב איך אתה היית עושה את זה. בוא תעשה את זה אתה עכשיו. איזה כיף, אני לא צריך לעשות את הזוועה הזו יותר, מישהו אחר יעשה את זה. יאללה, אתה מוכן לזה? יאללה, אני מוכן. כרגע 51 לי. הפסדנו בעיקרון, אין פה הרבה מתח. לא, מי יודע מה יקרה. חברים, יש בונוס ראונד, יש הכל או כלום, יש... יאללה, קח פתק. אוקיי. אוקיי, יומו. אוקיי. ודקה, גו! זה... מה... מה זה? זה... בוא נו, טס. זה בר סימפסון, ג'ודי ניר מוזס. ג'ודי ניר מוזס. תמצא... מה? סוניק? מה? לקח... לא ג'ודי ניר מוזס. אוקיי, בר... אוקיי, בר סימפסון. לא. אוקיי, אז הייתי way off. לא, אז אתה לא way off. אוקיי, זה... זה... מה? טוב! מה זה? מה? זה כאילו... זה בטלוויזיה, אוקיי, זה מישהו בטלוויזיה. יום! אירוויזיון? לא. לידה... אפס. אוי, זה רק בישראל! כן! זה רק בישראל! זה האור הבנה עושה פירסינג בבוין. אבל לזה הוא לא הוסיף זמן. לא, לזה הוא לא הוסיף זמן. זה דקה וזהו. כי כבר ממש היית שם, כבר ממש, זה היה כל כך קרוב. אז אתה הוסיף, זה היה בוודאות הייתם מצליחים. לא, אז ברור שלא, כי בוודאות היינו מצליחים, אז ברור שלא. אני מוסיף עוד קצת זמן כשיש סיכוי שתצליחו, לא כשבוודאות תצליחו. 12-1. למה הוא מקבל שניים? כי הוא חלה. כל התוכנית זה להתלונן על החוקים של התוכנית. ההשפלה ממשיכה עם זה. אוקיי, יהיה בסדר. אוקיי, כן. תשמע, הוא נותן אמונה, אתה ישר לא, אין סיכוי. כן, כי אני רואה מה קורה. אני ריאליסט. אוקיי. דקה, גו. זה מישהו צורח. מישהו מלקק. כדורסל, כמייקל ג'ורדן. מייקל ג'ורדן, נאצי שוב, אני יכול רק להניח. לא. מייקל ג'ורדן.
מייקל ג'ורדן ויוסמיטי סאם? לא, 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 לא. מייקל ג'ורדן ואורי פופאי? ומי זה? אני לא יודע! לא, הוא מחזיק אותו! מה? הוא מחזיק אותו! זה איזה רווח! לא! הוא הולך... כמה ידיים יש לו! הוא יודע! אבא של מייקל ג'ורדן. למה גם הוא עם 23? הוא לא היה איתו בקבוצה? הוא לא היה איתו בקבוצה? אותו מספר הוא היה איתו בקבוצה. למה זה מייצג לאבא בעיניך? אני רוצה להבין את הקשר המשפחתי. גם כשהוא היה תינוק, הוא כבר היה עם החולצות בשיקגו בולס. וכבר עשה את הסיגנצ'ר, זה שלו שהוא עשה דנקינג עם הלשון. וגם אף אחד לא יודע שאני יודע לצייר בכלל, אני מצייר דברים כאלה מכוערים מהלכם זמן פה. וואי, לא, זה היה מדהים. אמרתי, נבואי, נראו שאני יודע לצייר, זה פשוט יוצא לקחה. שלום, אני מוכן לתת לכם את הנקודה הזאת, רק כי זה היה הדבר הכי מצחיק בעולם. אוי, אפוי, כן, פיסטן על הנקודה, מה זה משנה? וכי נדע שזה לא משנה שום דבר. אז 81 אלף. בוא נעשה פלאג לאינסטגרם של יניב, של ניב. כן, יניב, יניב הלוי. חפשו אותי. רשתות דייס. תקבו גם אחריי, תקבו גם אחרי אור, תקבו אחרי השולחן, אוכפת לי שיהיה. תקבו אחרי אבא של מייקל ג'ורדן. ג'ורדן פאפס. אוקיי, שוב, יאללה, קדימה. יאללה, נקסט וואן. גאד דאמן. אוי, יו. הוא כועס. הוא כועס, כן, אבל אני כועס. אני כועס בשבילו. גו. אוקיי, זה הצייר. וואי, הוא טס, אני יודעת את זה. זה בלון, אוקיי. זה בלון, הוא כועס, בלון... בלון... בלון שונא עצים. לא. זה כאילו כזה. בלון מתפוצץ. בלון? מה הוא? בלון מפוצץ. בלון מפוצץ את עצמו? בלון... בלון... נו, צייר עוד משהו. בלון מפוצץ את עצמו, בלון פוצץ. בלון כועס. בלון כועס. בלון... בדרך להתפוצץ. בלון כמעט מתפוצץ. בלון עומד להתפוצץ. יואו. בוא נעשה שהבלון כזה ב... זה מדהים. זה לא קרה. ככה הם נראים. אז כמה, כמה? רגע, מישהו עוקב? כן. לא שם שני. 502 לי. לא, יש לנו כבר 3. אוקיי, אוקיי, סבבה. מה הסיכוי שהקטגוריה הבאה הולכת להיות שווה 601 נקודות? אני אצליח לעקוף. הייתי בטוח שאני אצליח יותר לדעת מה המוח המעוות שלך רוצה. הייתי מצפה שתדע. עומד להתפוצץ. כן, נכון. וואי, אני באמת לראות איך אתה צייר את זה. זה אחד מה... זה הפדק האהוב עליי. אני כל כך שמח שגם ניב נכשל בזה, שמוכיח שאני כן יודע מה אני עושה, זאת אומרת שאף אחד לא יכול. אוקיי. מוכנים, you guys? כן. יאללה. אוקיי, ו... גו! אוקיי, זה שעון. שעון ש... זמן. היי, כן. זמן. זה father time, נכון? לא. אוקיי, זה הקונספט של זמן עושה סקי. טוב! וואו! הולי שיט! זהו, כי אני יודע איך המוח שלך עובד. יש לי הקונספט של זמן. אני מכיר אותך. וואו. ניצחנו? סיימנו? לא, זה שווה יותר מנקודה. זה שווה 20. זה שווה 20 נקודות. 20. רק 20. נקודה וחצי. 20. שתי נקודות. שתי נקודות. שתי נקודות. לא, לא. אוקיי, יאללה, חבר'ה. כאילו זה משנה. ככה הפסדנו, לא הייתה לנו גרייספולי להפסיד. יאללה, חבר'ה, פתק אחרון, ההזדמנות האחרונה שלכם לכלום. להפסיד או להפסיד.
אוקיי. ידע, הנחתי שאתה אוהב את זה. אני אוהב את זה. אתה אוהב את זה. אוקיי. אוקיי. זה כיף. ודקה, גו! וזה אדם מאוד שמח, הוא מחייך, כי הוא זמר. הוא זמר, איזה זמר הוא? זה עודד מנשה. זה... מה? נו. מה זה? אתה אמור לדעת. אני אמור לדעת. ג'רי סיינפלד? כן. ג'רי סיינפלד? קיפוד? כסוניק? כן. ג'רי סיינפלד כסוניק הקיפוד? כן. וואו! יפה מאוד. אוקיי, כל הכבוד לכם, הפסדתם. אבל, בכבוד פחות או יותר. יודעים מה? יש לכם סיכוי לנצח. בואו נעשה בונוס ראונד של 500 נקודות. אוקיי, אוקיי. אני צריך עזרה מהאדם שהכי מבין את הציורים של ניב, וזה כמובן רועי כפרי. אתה מוכן לזה? אני לא יודע מה עושים, בטח. זה יכול להיות הכל. הוא יכול להגיד שההגדרה היא כלום. Not this guy again. מה, חסות? כן, יאללה, כפרי, תעשה חסות. חסות סיוון, אחת שאני מכיר, ואני חושב שהגיע הזמן. יש לה כסף, היא... אוקיי, ידע, אולי תבוא לפה. בוא נתחלק. כן, כן, זה מצחיק. אני כבר מכיר את הפורמט. תזכרו אתם כבר. טוב, חבר'ה, אני סרט אפס. אתם תמציאו ואנחנו ננסה לנחש, ומי שמנצח... צמד הקומי הכי טוב בהיסטוריה של האנושות. קדימה. Clash of the Titans. אוטומטית הצפיות ביוטיוב כזה. טוב, זה אחד קשה. יורי, מעולה, יופי. וואו, אהבתי מאוד. בסדר. אוקיי, זה... אוקיי. המומינים. המומינים. בבאת'טאב, אוקיי, בג'קוזי. לאחד מהם גילה שיש לו זקפת בוקר, למומין יש זקפת קרי לילה של מומין... אוקיי. של מומין... אחד. דודו טופז? באחד באפריל. בראשון לחודש. מותר להגיד, הייתם שם? המומין, יש לו... לא, כל מה שזה, כן, אבל... אוקיי, אבל... זה... אוגר. טריפייד. זה פעם ראשונה. זה הקרי לילה, זה הקרי לילה הראשון של המומין. וואו! טוב. אוקיי, זה היה, בזמן שאתה... ושלא האחרון. בזמן שאתה מדבר, אני פשוט סתם מצייר פה, כי אני מרגיש כל כך מושפע. שלא יודעים שאני לא יודע לצייר פה. כן, ככה אני מרגיש כל פעם! לא, אבל לך יוצאים ציורים יפים, אני כאילו... לא! יוצא לי דברים נוראים וחורים. מי ניצח? הרגע הבנתי שלא היה שום אינטרס בשביל ניב לצייר טוב. אתה רואה את כמה אני אגון? אבל אתה לא מבין, אין אינטרס כי זה לא רלוונטי, הפסדנו כל כך מזמן כבר. יודעים מה, בואו נעשה ככה. 5 שקל הולך לכולם. הופה, מה 5 שקל לכל אחד? מתפצל. חס וחלילה שכל אחד יקבל 5 שקלים. אין את זה בתקציב. אז זה 5 שקלים מתפצל בין 4 אנשים, מה זה מתמטית? נו, סגיר. אז תודה שצפיתם. תראו מעכשיו... ב-49 דקות האחרונות. אבל מעכשיו תראו רק את התכנים של ניצה ולחם. אוי, זה ממש... זה ממש... ניצחנו. יש להם מספיק צפיות. ניצחנו.